לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי ואנחנו כאמור פותחים באירועים בגבול הצפון שעות לאחר ניסיון הפיגוע של חיזבאללה היום. גורם מדיני אומר הערב כי ייתכן ויהיה המשך לאירוע. בשעה 8 ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ ימסרו הצהרה מיוחדת. מוקדם יותר כינס ראש הממשלה דיון ביטחוני בקריה בתל אביב, כאשר השאלה הבוערת היא האם חיזבאללה יבחר לפעול פעם נוספת. במקביל לחגיגות השמחה בצד הלבנוני, בחיזבאללה מגיבים ואומרים הדיווחים בישראל שקריים, לא היו חילופי אש, תגובתנו עוד תגיע. אנחנו רוצים לפתוח איתך קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. לפי שעה נראה שחזרנו לשגרה. כן, ליטל, אירוע שמתרחש סמוך לשעה 3:30 אחר הצהריים, כאשר חוליה בת מספר מחבלים חוצה את הקו הכחול מכיוון שטח לבנון לכיוון הר דוב. זה קורה סמוך לכפר שובה באזור חוות שבא. תצפיתניות של צה"ל מזהות אותה מבעוד מועד. האיכות שם הייתה פשוט מדהימה של הכוחות, ואז כוח של חטיבת הנחל מגדוד 931 פותח באש לעבר אותה חוליית מחבלים. הם נמלטים בחזרה לתוך שטח לבנון, לא ברור גם כרגע מה מצבם. באותה שעה מסוקי קרב ומטוסי קרב מנסים לעבות שם את האזור הזה, מפריחים גם מיסוך עשן כדי לא לאפשר לעוד חוליות מחבלים להגיע למרחב הזה, כיוון שלא היה ברור באותה שעה, באותן דקות, האם זאת הנקודה שעליה דיברו החיזבאללהים, האם זאת הנקודה שעליה דיבר ארגון החיזבאללה ונסראללה, לפגוע, לבצע פיגוע. לכן כל גבול הצפון נסגר למשך כשעה ורבע, תנועת אזרחים הופסקה, זאת במקביל להפסקת תנועת הצבא כבר מיום שישי בערב. במקביל צה"ל פועל בכל המרחב הזה, גם בדרכים צבאיות, גם בדרכים מדיניות, שולח מסרים מאיימים לחיזבאללה לבל ימשיך את הפעילות שלו. בסופו של דבר, אחרי שעה ורבע מתבררת העובדה שהאירוע הזה לפי שעה הסתיים, דובר צה"ל שאיתו אנחנו שוחחים לפני זמן לא רב מדבר על ימים מתוחים בגזרה הזו, ולכן ההיערכות של הצבא נמשכת. מבחינת האזרחים כרגע רגוע, שקט אפשר לומר כאן בגבול הצפון. כן, תודה רבה לך קובי, ואנחנו רוצים עכשיו לעבור אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו, אתה שם בגבול הצפון, איך הדברים נראים משם? אז כן, ניתן ערב טוב. אנחנו נמצאים כרגע בתוך קריית שמונה. לפי מה שאנחנו חווים ומרגישים, התושבים כרגע מסוגרים בבתים. אי אפשר לשכוח שבאמת התושבים חוו כאן תקופות רבות ברמה הביטחונית, זה משהו שהם כבר מתורגלים אליו, אבל לאט לאט אנחנו כך מתחילים לחזור לשגרה, מה שאנחנו רואים פה מבעלי עסקים. ממש מאחרינו נמצאת כאן גזרת הר דוב וההר עצמו, שם באמת התרחש היום האירוע המרכזי עליו דיברנו. אנחנו יכולים ככה לספר לכם שגורמים בכירים בצבא אומרים כעת שבקרוב ייתכן וישתחרר תיעוד מתוך האירוע שהתרחש היום, ככה כדי לאושש שמועות כאלה ואחרות, ובטח את הדיווחים של מחבלי חיזבאללה, שכמובן מוסרים את ההודעה, הנקמה שלנו על הרג אותו מחבל עוד צפויה להגיע. יתרה מכך, אנחנו גם מדווחים כמובן על אותה הצהרה משותפת של שר הביטחון בני גנץ ביחד עם ראש הממשלה בקריה בתל אביב. זה יקרה בשעה 8. השניים צפויים להתייחס גם למה שהיה וגם בעיקר למה שצפוי לקרות. משניהם, על פי מקורבי השניים, המסר הוא מסר אחיד. אם חיזבאללה ינסה אותנו, אם הגרורות של ראש הנחש האיראני ינסו את מדינת ישראל, הם צפויים לחטוף מהלומה חזקה ומהירה, בדיוק כפי שקרה היום. רוזן, תודה. אנחנו עוד נשוב אליך בהמשך, ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לאורחים שלוו אותנו במשדר הזה, תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, מנכ"ל הביטחוניסטים, ושלום לך לילך שובל, הכתבת הצבאית של ישראל היום. אולי נפתח עם איזשהו עדכון שלך, האם צה"ל יודע אם אנחנו לקראת איזושהי הסלמה, כי היו במהלך היום חילופי דברים, סוג של חילופי דברים בין ישראל ללבנון, לנסות להרגיע את הרוחות. תראי, מה שבצה"ל אומרים כרגע זה שימים מתוחים עוד לפנינו. אנחנו לא יודעים עדיין אם
חיזבאללה בעצם ייקח את האירוע הזה ויגיד, אוקיי, מאחורינו, זו התגובה שלנו על מה שהם מייחסים לישראל בשבוע שעבר על התקיפה בסוריה, ואנחנו צריכים להמתין ולראות מה בעצם מתפתח ומה עתיד לקרות. מה שקורה עכשיו זה שצהל לא הוריד את הכוננות בגבול הצפון. חיזבאללה, שמעתם גם בדיווחים של הכתבים, טוען שלא היו חילופי דברים ולא היה שום דבר, ואני חושבת שבישראל שומעים את זה באוזניים מאוד מאוד דואגות, כי לא בטוח שהאירוע מאחורי. אבל מה אנחנו יודעים באמת על האירוע עצמו? האם באמת היה שם איזשהו ניסיון לחדירה לבסיס, לחדירה לשטח ישראל? כי ככה באור יום הניסיון הזה הוא סוג של מגוחך. תראי, צהל נמצא בכוננות כבר מיום שישי, כי הוא יודע שחיזבאללה מתכנן לעשות איזושהי תגובה, איזשהו פיגוע. אחד מהתרחישים שלקחו בחשבון זה חדירה. אני לא מאמינה שצהל ישקר במודע, הוא יכול לעשות איזושהי הונאה, הוא יכול לעשות מניפולציות, אבל צהל לא ישקר, לפחות לא לציבור הישראלי. מה שצהל אמר זה שבסביבות השעה 3:30 חדרו בין 3-4, אולי 5 מחבלים בגזרת הר דוב, הם היו כל הזמן בהשגחה של תצפיתניות וכוחות אש. לא ברור עדיין מה הם תכננו לעשות, לא יודעים אם ניסו להגיע לאיזשהו כביש אולי, לבצע איזשהו פיגוע ולחזור ללבנון. הצבא בעצם פגע בהם, לא פגע בהם, סליחה, ירה לעברם, לא פגע בהם. יכול להיות אגב שזה המכוון שהצבא לא פגע בהם, כדי לא להגיע לאיזושהי הסלמה, הרוגים של חיזבאללה, שיחריכו אותם להגיב, אנחנו צריך להגיב בחזרה. למרות שבצד הלבנון ידעות חלוקות, כלומר יש שם קולות של חגיגות שאולי נהרג שם שהיד מחבל. כן, שוב, יש ערפל קרב מאוד מאוד גדול. צהל בדרך כלל מוציא, אם הוא יודע שנפגעו מחבלים בצד השני, הוא מוציא איזושהי הודעה, זו אותה פגיעה. כרגע, לא רק שלא אמרו שזו אותה פגיעה, הם גם נמנעו מלענות לשאלה, האם הייתה כוונה להרוג או לפגוע במחבלים. ככה שזה אומר שצהל באמת מנסה להכיל את האירוע. התקווה הישראלית באמת זה שנסרה להכריז על סיום הפרשה הזו כרגע. אני לא רואה את זה כרגע קורה, לפחות לא מהקולות שנשמעים. מהקולות שנשמעים משם, תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, כאמור, אנחנו זוכרים את האיומים, גם את איומי המנהרות מעזה, גזרה שאתה שירתת בשנים רבות, גם את איומי המנהרות מלבנון. לאן הסיפור הזה הולך? טוב, קודם כל צריך להבין את התמונה האסטרטגית הרחבה. חיזבאללה שקוע עמוק עמוק בסוריה, עם הרבה מאוד נפגעים. המורל שם הוא מאוד מאוד נמוך, יש לו בעיות פנימיות קשות בלבנון, ויחד עם זאת הוא ארגון התנגדות, הוא צריך להוכיח שיש זכות קיום למה שהוא עושה, והרבה מאוד זמן לא היה עימות בין צהל לבין חיזבאללה. כן, כשאתה אומר אגב בעיות פנימיות בלבנון, בוא נזכיר, יש שם מאומות, מחאות חברתיות כבר למעלה משנה, גם על השחיתות השלטונית, גם על בצל הקורונה, שגם הם בבעיה, וצריך גם להזכיר את העובדה שאיראן למעשה כבר פחות ופחות מעבירה כספים, כי גם היא במצוקה כלכלית. נכון, וככל שהאיראנים מעבירים פחות כספים, וככל שחיזבאללה נחלש, כך יש יותר ביטחון בקרב גורמים שונים בתוך לבנון לתקוף את חיזבאללה פנימית גם. כך שחיזבאללה מאותגר מאוד, והוא זקוק לאיזושהי תמונת ניצחון מסוימת. עכשיו, הוא קבע מאזן כוח מסוים שאומר שאם צהל פוגע באנשיו, הוא מגיב. והוא רוצה להגיב. צריך להגיד שמה שראינו כרגע זה לא ממש תגובה, ולא בטוח שחיזבאללה יסתפק בזה, ולכן זה נכון מה שאילך אומרת, צריך לשמר את הכוננות, צריך לחכות ולראות מה התפתח באזור. צריך להגיד לגבי הזיהוי שצהל בשנים האחרונות שיפר דרמטית את יכולת האיסוף שלו בגבול. והיכולת לזהות, בייחוד בגזרת הר דוב, זו גזרה מאוד מורכבת, מאוד מיוערת. אני חושבת שגם באזור הספציפי הזה לא ממש הייתה גדר, נכון? כלומר, אין שם גדר, כי בחורף, בגלל השלגים, היא מתמוטטת. אין באמת אפשרות לשים שם גדר, גם שם וגם בחרמון. לכל אורך גבול לבנון, הגדר היא בת כל כך הרבה שנים, מקרטעת, ולא פלא אם אתם זוכרים שבאפריל האחרון חיזבאללה עשה חתכים ב3 נקודות שונות בו זמנית בגדר, גם כן בתגובה לאיזושהי פעילות ישראלית בסוריה. כלומר, הגדר בגבול לבנון זה לא משהו שיכול לעצור מחבלים לצערי הרב. כן. נכון. עכשיו, חשוב לומר שכשצהל אומר שמחבלים חצו קו כחול, קו כחול הוא לא בצמוד למוצבים. יש שם בגזרה הזאת עומק. זה אומר שהחצייה הזאת לא הייתה כנראה כזאת קרובה למוצבים, וגם כשרוצים לתקוף מוצב, בטח מוצב כמו המוצבים שיש בהר דוב, לא עושים את זה עם חוליה של 4-5 אנשים. ולא באור יום. ובוודאי שגם באור. יכול להיות שהיה שם איזה סוג של בחינה של השטח, או ניסיון לשלוח. יכול להיות שזה היה איסוף מודיעין, יכול להיות שזה היה איזושהי הטיה. לא ברור. אני בטוח שצהל כרגע עושה תחקירים, מנסה להבין בדיוק מה מדובר.
אני מניח שהכוננות הזאת תמשיך, ייקח קצת זמן להבין מה הכוונות של חיזבאללה. וצריך שאומר מוכנות גבוהה. כשאני חושבת שגם ישראל באיזשהו מקום לא רוצה להיגרר לאימות, כי כרגע מה שמעסיק אותנו זה בעיקר ההתבססות האיראנית שם בגבול, ולא לפתוח עכשיו חזית מול חיזבאללה. חד משמעית יש אינטרס משותף, גם שלנו וגם של חיזבאללה, לא להיגרר לאימות משמעותי. יחד עם זאת, חיזבאללה רוצה איזשהו הישג, ואנחנו צריכים לעשות הכל, שלא יהיה לו הישג כזה. כן. לילך, הערכה שלך, מה יגידו הערב ראש הממשלה נתניהו ובני גנץ? אולי ישלחו איזשהו מסר מאיים לחיזבאללה? אני מקווה שהם ישלחו איזשהו מסר מאיים לחיזבאללה, שאף אחד לא ינסה אותנו, ואנחנו נדע להגיב בצורה חריפה וחמורה, ואני מניחה שהם גם יעלמו על לבנון, שהיא אחראית על כל מה שיוצא בעצם משטחה. כן, המסרים ששמענו למעשה במהלך הימים האחרונים. כן, ושוב, אני באמת חושבת שמערכת הביטחון תמשיך את הכוננות המאוד מאוד גבוהה הזו, ולצערי הרב זה לא מאחורינו. כן, זה לא מאחורינו, ואנחנו רוצים לומר עכשיו שלום וערב טוב למזרחן, דוקטור מוטי קידר, שלום. שלום והברכה. כן, אני מניחה שאתה עברת על הרשתות הערביות בשעה האחרונה. אנחנו רואים סוג של חגיגות על הרג של אותו מחבל אולי. עוד לא בטוח שכאמור שצהל חיסל איזשהו מחבל, והם כרגע מאיימים שהתגובה עוד תגיע. תראי, הדבר הזה נובע מפחד של חיזבאללה, שאם הם לא יגיבו בצורה הולמת, זאת אומרת, יארגו לנו, לפחות יפצעו כמה אנשים, על מה שעשינו להם לפני כמה ימים בסוריה, ואולי גם מה שעשינו להם היום, אז ישראל תחשוב שחיזבאללה הפך להיות לילד כפות, ואפשר לעשות מה שבא לנו. ולכן, מבחינת חיזבאללה, הוא חייב, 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 בגלל שהוא פחד מאיתנו, הוא חייב להחזיר. ולכן, התגובה שלו, שהתגובה שלנו עוד לא הגיעה. כן. איפה העניין? הוא קולט את הפחד שלנו גם כן. למה? בגלל ההתנצלות שהייתה הטיפשית הזאת לפני כמה ימים, על מה שבטעות לא התכוונו, סליחה, מה שעשינו בסוריה, וגם אולי מה שהיה היום, פתאום אולי הרגנו להם מישהו, ובלי שהם הצליחו להרוג לנו, זה לא, זה מעוות את המשוואה, שמבחינתם קיימת, שעל כל פעילות שלנו הם יענו בצורה קשה. כן, כשחיזבאללה כרגע במצב כלכלי לא טוב, בצל הקורונה, איראן מקצצת בכספים, אפשר להניח שהם לא יבחרו להגיב. תראי, הדבר האחרון שחיזבאללה רוצה עכשיו זה מלחמה. ואם ישראל תאיים עליו שיריה ראשונה, אנחנו עושים מה שעשינו ב-2006, זאת אומרת, הם פיגעו בסיור של צה"ל ואנחנו עשינו מלחמה כוללת, זה הדבר, לדעתי, המרתיע ביותר. כי הדבר האחרון של לבנון עכשיו צריכה, זה את הקולות של הלבנונים, מה עשיתם לנו שוב? כי כבר אז הם התלוננו נגד חיזבאללה ונגד הנשק של חיזבאללה, כאשר בכלל לא ברור, מה פתאום יש לחיזבאללה נשק מדרום לליטני? הרי זה בניגוד להחלטת מועצת הביטחון 17-1. כן. ואיפה יוניפיל? כן. ובעוד חודש הולכים לחדש את המנדט של יוניפיל. מה יהיה המנדט שלו? הוא כן יוכל לחפש נשק? כמו שהמנדט נותן לו, אבל הוא לא עושה כי הוא פוחד מחיזבאללה, או פתאום יקבל אומץ וכן יעשה את זה. עד כמה באמת, דוקטור קידר, חיזבאללה רוצה באמת להיגרר עכשיו לאימות, שכמו שציינו כאן באולפן, יש להם את הבעיות הפנימיות, הפנים לבנוניות, גם הפוליטיות, גם החברתיות, גם המחאות של העם הלבנוני, עד כמה באמת הם רוצים לפתוח עכשיו חזית מול ישראל? הם לא רוצים אימות משתי סיבות. א', בגלל המצב הפנימי בלבנון, גם פוליטי, גם כלכלי, אבל הבעיה היותר גדולה שלהם זה שאם יהיה אימות כולל, הם יצטרכו להשתמש עוד פעם במלאי הטילים שלהם. אולי לא כולו, חלקו. וזה ירגיז מאוד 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 את האיראנים. כי האיראנים שומרים או נתנו להם את כל אותם טילים, לא בשביל לבזבז את זה על ישראל פה ושם כמו במלחמות כאלו, אלא ליום פקודה שישראל חס ושלום תפגע באיראן או אפילו אמריקה, הם רוצים את ה... כל הארסנל של הטילים בלבנון מחכה כדי להגן על איראן, או כדי להרתיע את ישראל ואולי גם את האחרים מלפגוע באיראן. לא בשביל לבזבז את זה על מלחמות פה ושם עם ישראל. ואם ישראל תכפה מלחמה, אפילו מוגבלת, על חיזבאללה בלי שהוא ישתמש בטילים, זה יהפוך אותו לדחליל מנייר. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך. תודה. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים.
חזרנו, אנחנו כאן כאמור במשדר המיוחד עם תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, מנכ"ל הביטחוניסטים, ולילך שובל, הכתבת הצבאית של ישראל היום. אולי תני לנו, לילך, עדכון שלך מה קורה נכון לשעה זו, כי אחרי שנגמר אותו אירוע בהר דוב, עדיין הרגשנו תנועה ערה של טנקים, מסוקים, סוג של ניסיון של צהל לשדר, אנחנו עם האצבע על הדופק. לא, אמרת, האירוע נגמר, הוא עדיין לא נגמר, האירוע עדיין מתגלגל ונמשך. האירוע הנקודתי, הטקטי, בגדר נגמר, אבל בישראל, שוב, כמו שאמרנו קודם, מעריכים שהאירוע הגדול עדיין לא נגמר, מחכים לאיזושהי אינדיקציה מהצד השני שאומרת שמבחינתם הם הגיבו על התקיפה שמיוחסת לישראל בשבוע שעבר, אבל זה כמובן לא הגיע וכנראה לא יגיע, ולכן צהל צפוי להישאר בכוחות מתוגברים מאוד בגבול הצפון. שוב, לא מאוד מאוד, כי בסך הכל תגברו שם גדוד גולני, עוד כמה פלוגות, כמה יחידות מיוחדות שפרסו שם, לא הביאו לשם כרגע את כל הצבא. אני גם חייבת להגיד שכדי לצמצם חתימה של כוחות לאורך הגבול, אז לקחו כוחות אחורה, הורידו חיילים מהמוצבים ושמו אותם במערבים ובנקודות אחרות להגן על הגבול, בעצם כדי למנוע מחיזבאללה למצוא איזושהי מטרה כדי לפגוע בה. זו הסיבה, ככל הנראה, גם שחיזבאללה הפעם בחר להשתמש בירי של, בחדירה ולא בירי של נונטט, כי הוא לא מצא כרגע איזושהי מטרה, אם כי מן הסתם, כמו שראינו באירועים קודמים, קו המגע תמיד ייפרץ, ותמיד הם מוצאים איזושהי מטרה, תמיד יש איזושהי חוליה חלשה בצד הישראלי. שמבחינת חיזבאללה זה סוג של ניצחון טקטי, העובדה שהם הצליחו בכל זאת להחדיר מחבלים לשטח ישראל? יכול להיות שהם רואים את זה כניצחון טקטי, אם כי הם כרגע מגיעים משם קולות שהם מכחישים בכלל שהיה אירוע כזה, אבל אני דווקא רוצה לדבר יותר על ניצחון התודעתי. כי החל משבוע שעבר, וביתר סט מיום חמישי ושישי האחרון, בעצם כל צהל, צבא ההגנה הגדול, על הרגליים. למה? כי בעצם נסראללה יצר איזושהי משוואת הרתעה. בעצם זה שהוא אמר לפני כמה חודשים, שעל כל פגיעה באנשיו בסוריה הוא יגיב בלבנון, אז בעצם הוא יצר משוואת הרתעה מול ישראל, וישראל מתייחסת מאוד מאוד ברצינות לדברים של נסראללה, שהוא משקר לפעמים, אבל גם הרבה פעמים עומד מאחורי האמירות שלו, במיוחד בדברים האלה. ויש כאן איזשהו ניצחון תודעתי של נסראללה, שהצליח להכניס את כל צהל לכוננות גבוהה. כן, כל צהל לכוננות, ואני רוצה לקחת אותך, אמיר, לתקופה האחרונה, לתקופת הדיונים סביב תוכנית החלת הריבונות, שגם אתם ניסיתם לקדם אותה בתנאים מסוימים של ישראל. כאמור, ישראל לא רוצה כרגע להיכנס, לפתוח חזית בצפון, גם ההתמודדות עם הקורונה, גם ההתמודדות עכשיו עם הרשות הפלסטינית, שגם היא מאיימת בהסלמה סביב תוכנית החלת הריבונות. טוב, קודם כל צריך לזכור, אנחנו ביצענו שתי נסיגות, אחת מלבנון והשנייה מעזה, שיצרו מציאות שבה יש שם הישויות היום, שמקיימות מולנו, מאזן אסטרטגי. זה בעיה מאוד מאוד גדולה. צריך להבין שבסך הכל העמידו מולנו היום חוליית מחבלים אחת, ומראש הממשלה, דרך שר הביטחון, דרך הרמטכ"ל וכל צה"ל, כולם על הרגליים מול חוליית מחבלים אחת. והטענה שלה, כמו שלילך אמרה, לא רק מול החוליה, אלא כבר בימים האחרונים כל צה"ל בכוננות שם בצפון. אכן, וזה משפיע מן הסתם על המרקם חיים האזרחי. ואנחנו מדברים אותה על אזור הצפון, גבול הצפון, זה לא מרכז הארץ. ואנחנו אומרים לאלה שטוענים שצהל הוא, יש לו כוח אינסופי, ומה הבעיה, אפשר לסגת ביהודה ושומרון, הנה, תראו. צריך לזכור שבכל המקרים שהיו, שעלתה כוננות מול חיזבאללה, וכל המודיעין של צהל התרכז אל מול האירוע הזה, בכל המקרים שהיו, חיזבאללה הצליח לראות עלינו. זאת אומרת, צריך להבין שיש פה מגבלות כוח, שאתה לא פועל בצד השני, שאין חופש פעולה, שאתה לא שולט בשטח, אתה מאוד מאוד מוגבל, ואתה מאוד מאוד תלוי בצד השני, ואיכשהו הצד השני תמיד מצליח לראות. כן. ולכן זה מסביר, אני חושב שהציבור יכול להבין. גם ביהודה ושומרון, שצהל עדיין בשטח, הם מצליחים לראות ולבצע אפילו ניגורים. אפילו כשבשטח, אין מה לדבר, אבל כשאתה לא בשטח, זה פשוט אירוע אחר לגמרי. תארו לעצמכם שהיום ביהודה ושומרון היו טילים ורקטות ומרגמות, ומהשטח השולט הזה ששולט על תל אביב, על כפר סבא, על הכל, באופן יומיומי היינו מנהלים אירועים כאלה. זה פשוט בלתי נתפס שאנשים חושבים בכלל שאפשר לעשות דבר כזה. כן. אפשר לסגת. ולכן החשיבות האדירה של ריבונות, של קיבוע המציאות הזאת,
שאנחנו שולטים בביקה ושליטה ביטחונית מלאה בכל יהודה ושומרון. כן, כשדיברת באמת לילך על הסוגיה הזו של הניצחון התודעתי, אנחנו יודעים כבר מתקופת מלחמת לבנון השנייה שחיזבאללה היו מתעדים, שולחים צלמים, היה להם ממש בהגדרת צלם בכל חוליה, כי החשיבות של להפיץ אחר כך קטעים הייתה גדולה מעין כמוה ממה בעצם קרה בפועל בשטח. כלומר, הניצחון התודעתי הזה הפך להיות חשוב יותר, ויכול להיות שאולי גם כאן מדובר באיזושהי חוליה של תצפיתנים, אנשים שרוצים לתעד, להפיץ אחר כך קטעים, יכול להיות. יכול להיות, לא בטוח. מה שכן, חיזבאללה מאוד מאוד השתנה מ-2006. אם ב-2006 חיזבאללה באמת, הניצחון מבחינתו היה שהוא ממשיך לראות ולא, ונותן את המילה האחרונה בירי, כרגע חיזבאללה הולך צעד אחד קדימה, ובצהל אומרים כבר בפה מלא, וגם חיזבאללה מפרסם, שחיזבאללה ינסה לחצות את הגבול, הם קוראים לזה התוכנית לכיבוש הגליל לצורך העניין, אף אחד לא באמת חושב שחיזבאללה יכבוש את הגליל, אבל זה כן נמצא בתוכניות שלו לחדור לתוך שטח ישראל. בואו נזכר במבצע מגן צפוני שהסתיים, שש המנהרות שצהל בעצם נטרל והשמיד, אז זה גם היה איזשהו חלק מהתוכנית הגדולה של חיזבאללה לחדור לתוך שטח ישראל בצורה תת-קרקעית. גם עכשיו החיזבאללה לא זנח את התוכנית שלו, כמו שאמרתי קודם, הגדר בגבול לבנון רעועה מאוד, לא כל כך קשה, גם תוואי השטח שם הררי וסבוך, אז צהל עושה כל מיני עבודות חיסוף ומיצוק וכו', אבל עדיין לא מאוד מאוד קשה לחדור משטח לבנון, יש שטחים מתים, המצב מבחינת צהל הרבה יותר טוב, אבל כאמור, ניצחון כיום זה מונח מאוד מאוד פלואידי. כן. וגם כאן, אגב, ראינו פעילות מאוד חשובה של התצפיתניות, שלמעשה כן. זיהו בזמן את אותה חוליה. כן, צריך כן. להגיד שבאמת עוד שוני מ-2006, שמאז בעצם עצם העובדה שחיזבאללה שקוע בלחימה בסוריה, הוא קפץ מדרגה בכל מה שקשור ליכולת שלו להפעיל כוחות ברמת הפלוגה ואפילו ברמת הגדוד. ב-2006 הם ידעו להפעיל חוליות. בסוריה הם למדו להפעיל פלוגות וגדודים, ודרך הביטחון הזה להפעיל מסגרות הרבה יותר גדולות, הם מרגישים מספיק בטוחים להכין תוכניות של כיבוש יישובים בצד שלנו של הגבול. גם עכשיו עם המצב הבאמת סבוך בלבנון, הם עדיין יש תרחיש מיידי לדבר כזה? הם רוצים להעביר את המלחמה לצד שלנו, הם רוצים לתקוע דגל ביישוב ישראלי, ודרך אגב צהל מבין את זה, וצהל נערך בהתאם. היום ההשקעה במכשול, בהגנה, בכוחות, גם בריאת חירום, מאוד מאוד משמעותית. צהל עבר מ-90% מאמץ תקיפה למתן הרבה מאוד קשב גם למאמץ ההגנתי. אבל בהקשר שלך כן. לטווח הזמן המיידי, חיזבאללה לא רוצה עכשיו עימות עם ישראל. המצב בלבנון לא טוב, מאשימים אותו בהרבה מאוד מהבעיות הכלכליות והביטחוניות וכו'. חיזבאללה לא רוצה עכשיו עימות בלבנון. גם ישראל לא רוצה עכשיו עימות עם חיזבאללה. אבל כמו שהיה ב-2006, גם ב-2006, אם היו שואלים את הצבא חודש לפני כן, הם היו אומרים שאף אחד לא, מהצדדים לא רוצה עימות. זה אגב אמירה שנכונה תמיד, גם לגבי עזה ולגבי גזרות אחרות. החשש הגדול הוא בעצם מאיזושהי תקרית טקטית, הרבת האסטרטגי קוראים לזה בצהל, שבעצם תצית כאן איזושהי שרשרת של מקרים ותגובות, מקרים ותגובות. אם חלילה עכשיו באירוע הזה, הם היו מצליחים לפגוע באזרחים וחיילים. צהל היה נאלץ להגיב בעוצמה, ובתגובה לזה החיזבאללה היה צריך להגיב, והיינו יכולים למצוא את עצמנו באיזשהו אירוע אחר. כן. לכן כולם מנסים ככה לקחת צעד אחורה, וכמו שאמרתי, אני לא חושבת שזה מקרה שהחוליה שחדרה לא נפגעה. כן, אנחנו גם ראינו את הדוחות האחרונים של האלוף בריק, שמדבר על המוכנות של צהל למלחמה, ועל הביקורת המאוד גדולה שהייתה לו לצהל. כן, בהחלט. בריק, יש לו המון המון ניסיון ממלחמת יום כיפור, ואחד הדברים שכל מי שלחם במלחמה הזאת לקח איתו, זה היה את חוסר המוכנות בימחים, חוסר המוכנות של הציוד. ובריק מבין מלחמה, הוא מבין מה המשמעות של ימחים שהם לא מוכנים, של חוסר בנגדים, של כלים שלא נמצאים בקשירות הנדרשת, ולכן הוא מתעסק בזה כל כך הרבה, הוא בא עם המון המון ניסיון. ובאמת צהל צריך לעשות מה שהוא צריך לעשות בשביל להעלות את הקשירות. חשוב להגיד, דרך אגב, נקודה אחת חשובה, אנחנו לא מדברים הרבה על האיראנים. האיראנים חטפו על ימין ועל שמאל, כן. וחיזבאללה מבחינתם זה כלי לנקמה. לכן מאוד מעניין לראות מה באמת הדירקטיבה האיראנית לחיזבאללה, ועד כמה הם מתעקשים שתהיה תגובה שבקצה שלה נפגעים אצלנו, או שהם רוצים
העסק יהיה בשליטה. אני רוצה להגיד בהקשר הזה שמאזן הכוחות בין איראן לחיזבאללה טיפה זז עם חיסולו של קאסם סולימני, שהיה בעצם איזשהו מנהיג על, וברגע שהוא חוסל, אז מעמדו וקרנו של נסראללה דווקא קצת עלה, ויש לו קצת יותר סי בקרב האיראנים. וגם כרגע יש להם פחות יכולת כלכלית לעזור לחיזבאללה, כי גם הם במצב סבוך, גם סביב הקורונה וגם סביב הסנקציות של העולם והסנקציות האמריקניות. אבל אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומת קצרה, אז אני רוצה להודות לך, תת-אלוף במילואים אמיר אביבי. לילך שובל, את נשארת איתנו, אנחנו מיד ממשיכים עם המשדר המרכזי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. שוב שלום וערב טוב, אנחנו כאמור ממשיכים עם המשדר המיוחד סביב המתיחות בצפון, שעות לאחר ניסיון הפיגוע של חיזבאללה היום. גורם מדיני אומר הערב כי ייתכן ויהיה המשך לאירוע בעוד זמן קצר. ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ ימסרו הצהרה מיוחדת. מוקדם יותר כינס ראש הממשלה דיון ביטחוני בקריה בתל אביב, כאשר השאלה הבוערת היא האם חיזבאללה יבחר לפעול פעם נוספת. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו מגבול הצפון, עדכון שלך נכון לשעה זו, הלל. כן, ליטל, אז אנחנו עדיין נמצאים כאן בלב העיר קריית שמונה. ללא ספק יש אווירה מעט מתוחה בעיר, זה לא משהו שהם רגילים אליו, לפחות מהשנים האחרונות. אנחנו מדברים פה עם כמה בעלי עסקים, והם אומרים לנו לא מספיק שהגיע אלינו מגפת הקורונה, אנחנו מאוד חוששים שגם עכשיו יתפתח איזשהו עימות. הם גם שומעים מה שאנחנו שומעים כעת, שעדיין חיזבאללה בעצם עם אמירות הקרב שלו משחרר איומים לעבר האוויר, ולמעשה בעצם טוען שאותה נקמה מדוברת עדיין לא הגיעה. כולם בעצם נמצאים במתח לקראת אותה הצהרה משותפת של שר הביטחון וראש הממשלה. זה משהו שלא ראינו אותו לכל אורך תקופת הקורונה בגל השני, וזה משהו שבדרך כלל מבשר על איזשהו אירוע ביטחוני. אז אנחנו גם ממתינים כאן בקוצר רוח לדברים הללו, וככל שאנחנו גם מדווחים מגורמים בכירים בצהל, וכמו שאמרנו גם בתחילת המהדורה, ככל הנראה כבר בזמן הקרוב דובר צהל ישחרר תיעוד מאותו אירוע היום בגבול לבנון סוריה. אנחנו כמובן נחכה, ובמידה והוא יגיע נעביר אותו מיד אליכם ולצופנו היקרים. ליטל, אנחנו נמשיך ונעדכן לכל התפתחות שלא תהיה גם אצלכם וגם כמובן בדיגיטל. כן, הלל, אנחנו נשוב אליך בהמשך, ואנחנו רוצים שוב לומר עכשיו ערב טוב לך, לילך שובל, הכתבת הצבאית של ישראל היום. כאמור, אולי תקציר של מה שהיה היום בדיוק בעמדה הזו של צה"ל. בסביבות השעה 3:30 צה"ל מפרסם שיש איזשהו אירוע ביטחוני בהר דוב. כשעה לאחר מכן הצבא מודיע שחוליה של בין 3 עד 4 מחבלים חדרה את הגבול באזור הר דוב. הם היו במעקב של תצפיות לאורך כל הזמן שהם שהו בשטח ישראל. הצבא פתח לעברם באש, לא פגע בהם במתכוון או שלא במתכוון, והם בעצם שבו לשטח לבנון. כתוצאה מזה הצבא בעצם לא שינה שום דבר בכוננות שלו, כי אנחנו עוד לא יודעים אם האירוע הזה נגמר או שלא נגמר. דובר צהל אמר בשיחה עם הכתבים הצבאיים, ימים מתוחים עוד לפנינו, ככה שההערכה היא כנראה שהאירוע הזה מסתיים. כן, וכשהלל באמת דיווח שהולך לצד איזשהו תיעוד של דובר צהל, וזה מתקשר למה שדיברנו עליו מקודם, אותה מלחמה על התודעה, מלחמה על התודעה על מה קרה, מי משחרר חומרים קודם, ולמעשה ממצב את תמונת הניצחון הטקטית הזאת. חיזבאללה בעצם טוען, היו שם דיווחים שלא היה שום דבר. אז צהל, אם הוא באמת, אני מניחה שאם התצפיתניות באמת ראו את המחבלים האלה, אז הם יפיצו את התיעוד כדי בעצם להזים את הדיווח של חיזבאללה. אני מקווה שבאמת אם יש בידי צהל תיעוד כזה, הוא יפיץ אותו וכמה שיותר מהר כדי בעצם להוכיח לעולם שחיזבאללה משקר. שבעוד זמן קצר, כאמור, ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ ימסרו הצהרה לתקשורת. אפשר להניח שגם שם הם יחזרו על אותם שרים שעליהם הם חזרו בימים האחרונים, שאומרים ללבנון, אתם אחראים לכל דבר שיוצא משטחיכם, אתם חיזבאללה, מה שנקרא, שולחים את המסר, אל תתעסקו איתנו. כן, איזשהו מסר מאיים שאומר, אנחנו נשארים מיד על הדופק, אתם תיסעו, ממשלת לבנון תיסע באחריות, ולא כדאי לכם להתעסק איתנו.
כן, ואנחנו רוצים להתעדכן עכשיו עוד לפני מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה בנתוני הקורונה. כאמור, אתמול הובחנו 1,039 ישראלים עם קורונה, אך בוצעו רק כ-12,000 בדיקות. שיעור הבדיקות החיוביות עמד על כ-9%. לפי הנתונים, עוד 5 בני אדם נפטרו מאתמול, ומספר הנפטרים במגפה עלה ל-473. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, יום טוב. כאמור, מספר הבדיקות יורד, אז אפשר רק להניח שירד גם מספר החולים. כן, היום התבטחו עם אמירה של דונלד טראמפ, נשיא ארצות הברית, שאמר כבר לפני לא מעט זמן, אז אם יש הרבה חולים, פשוט יבדקו פחות, יהיו פחות חולים. אבל לא, לא מדובר בכך שיש פחות חולים כתוצאה מהבדיקות. צריך לזכור שהימים אלו הם ימים מתעתעים. למעשה, אני חושב שדי אפשר לקבוע שרק מיום שלישי ואילך, במהלך השבוע, אנחנו יכולים לקבל את תמונת מצב הקורונה האמיתית בישראל, וזאת בכיוון שבסופי שבוע הציבור לא נהנה ולא מגיע להיבדק. הוא לא רוצה להיבדק, מעדיפים לא לצאת מהבתים, או מעדיפים לא להפסיד את סוף השבוע. כולנו מכירים את יום ראשון העייף, יום ראשון החלש, אז ככל הנראה, כן. יום ראשון הוא יום חלש יחסית, אנשים כבר מתחילים להרגיש יותר מחושים וחוסר, פתאום מפתחים תסמינים כאלו ואחרים, ולכן... כן, למרות שיעיר, כן הייתה הקשחה בתנאים של הבדיקות, כלומר, כן אמרו שרק מי שיש לו תסמינים יכול להגיע להיבדק, כן הייתה הקשחה בתנאים. בדיוק. אל תשכחי כל השבועות האחרונים, בעקבות הבדיקות הבאמת ללא הגבלה, חילקו לכל בן אדם שרק חלם על קורונה בלילה, הוא קיבל מיד אפשרות להיבדק. מצאנו כ-50% מהחולים שנעתרו מנשאי הקורונה היו אסימפטומטיים. זאת אומרת שהם לא היו חולים. כך שעכשיו בעצם ההוראות החדשות, או חזרנו לימי הגל הראשון, כאשר בודקים בעיקר רק את הסימפטומטיים. מה שבהכרח מעיד על תוצאות חיוביות יותר, על עלייה בתוצאות, כי מי שנבדק, אלו אנשים שלרוב יש להם את הסימנים לקורונה, והשאר פשוט לא נבדקים. אל תשכחי שגם כ-7,000 בדיקות בכל יום הולכות למערך של מגן אבות ואימהות, לאותם בתי אבות לבדוק את הצוותים הרפואיים, כך שמספר הבדיקות בפועל הוא נמוך משמעותית, ולכן גם מספר החולים המאומתים גבוה יותר. אני לא בטוח עדיין אבל שזה מלמד על ירידה מסוימת בקצב התחלואה, כי צריך לזכור שאנחנו צריכים להשוות את זה לנתונים שאנחנו מכירים מלפני שבועיים ושלושה, כאשר חצי מהחולים כאמור היו אסימפטומטיים, היום הם בהכרח כנראה לא נבדקים בכלל. כן, כשדיברנו אתמול על אותן הקלות שהציבור בישראל לא קיבל סביב גל החום וחבישת עטיית המסכות, אבל היום שר הבריאות יולי אדלשטיין נותן סוג של הקלה בתפילות תשעה באב. כן, גם אנחנו צריכים לזכור שאנחנו עושים לגל חום מאוד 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 כבד, וגם אני בעצמי שובר את הראש איך נצליח להעביר את הצום הזה ואת התפילות, קריאת מגילת איכה ואת כל שאר המרכיבים של היום צום הזה בחוץ, מחוץ לבתי הכנסת, בחום כל כך כבד. יש היום שיחה של הידברות עם נציגי הסיעות החרדיות, יהדות התורה וש"ס, מנסים להגיע להידברות גם כאשר נוכח מה שקורה ברחוב. זאת אומרת, החרדים לצורך העניין המתפללים בבתי הכנסת רואים את ההפגנות המוניות שנעשות כמעט בכל ערב בכל מיני מוקדים בישראל, ואומרים כיצד הם יכולים להפגין במוניהם באלפים, ואנחנו רוצים להתפלל יותר מ10 אנשים בבית כנסת או בשטח פתוח, יותר מ20 אנשים, ולנו אסור, ולכן יש פה אולי איזשהו נקודתית יאפשרו בתשעה באב לאנשים רבים יותר להתפלל בבתי הכנסת, ואולי גם הקשיבו לטענות הצודקות למעשה, לא ייתכן שבחלל בכנסת ענק, כמו בבית כנסת הגדול נגיד, שיש שם מקום למאות מתפללים, יהיה מותר רק 10 אנשים, ואילו בבתי כנסת קטנים גם 10 אנשים. כן. כך שהחישוב לא יכול לעשות לפי מספר, אלא לפי חלל. כן, עניין נוסף איתך, יאיר, חברת מודרנה, החלה בשלב השלישי בניסויים שלה בחיסון נגד הקורונה. נסה להסביר לנו מה המשמעות של להגיע לשלב השלישי. קודם כל זו תחרות מרתקת, רק בסוף השבוע דיווחתי במקום ראשון על אסטרזינקה, אותה חברה שבשבוע שעבר הודיעה שכבר התחילה בשלב השלישי, השלב השלישי, ועכשיו גם מודרנה מצטרפת אליה, הוא בעצם השלב המכריע, אחרי שתי הפאזות הראשונות שבודקים את היעילות של התרופה ואת החיסוניות שלה, וכך שהיא לא מסכנת ויכולה על מדגם קטן יותר, עכשיו בשלב השלישי הולכים על פני אלפי אנשים, רוצים לבדוק בכמה מדינות, גם עושים את זה באסטרזינקה, אני יודע שעושים את זה בברזיל, בארצות הברית, באנגליה כמובן, ובמדינות נוספות. שפות, גם בהודו, בעצם רוצים לבדוק כיצד מגיב הציבור לאותו חיסון, מחסנים קבוצה גדולה מאוד וקבוצה גדולה לא מחסנים, עוקבים לראות אחרי האם אותם אנשים פיתחו נוגדנים לקורונה כעבור שבוע, שבועיים, שלושה וגם יותר מכאן, גם ינסו להבין האם החיסון הזה לכמה זמן הוא עוזר.
זאת אומרת, האם הוא יעיל ועמיד לתקופה ארוכה יותר, בוא נאמר לפחות לחורף הקרוב, זו בשורה טובה, זו הבשורה שאיתה מתחילים, כבר אפשר להתחיל לדבר על ייצור המוני. עדיין יכול להיות לא מעט סיכויים שיתברר שבניסוי השלישי, בפאזה האחרונה, הניסויים לא יצליחו ויהיה כישלון, אבל בעצם זה השלב שבו כבר נערכים לייצור המוני, מתאמים עם מדינות, עם בריתות כאלו ואחרות ועם חברות תרופות, לייצר את החיסון, כאשר אומרים שזה השלב האחרון. אם זה עובד, כל הדרך בטוחה לחיסון, אבל עדיין עם כל הבשורות הטובות ועם הדיווחים החיוביים לגבי החיסון הזה, עדיין גם משרד הבריאות בישראל מעריכים וגם בעולם מעריכים שחיסון, עד שאנחנו נראה אותו בעיניים בפועל, נדע שהוא אמיתי, זמין ונגיש, ייקח עוד זמן לפחות לרבעון השני של 2021. כן, וצריך באמת להיערך לתקופה הזו, ואולי עניין אחרון איתך, יאיר, מחר יציג פרויקטור הקורונה, רוני גמזו, את תוכנית הפעולה שלו, מה אנחנו יודעים על מה שהולך להיות שם? קודם כל, אנחנו יודעים לומר שהוא הולך לדבר הרבה על הסברה. תחום שישראל בחמישה החודשים האחרונים מאוד מפגרת בו, וגם היום לא מצליחה עדיין להסביר לציבור ולתווך את ההוראות השונות, מאוד מאוד מבולבלות, מאוד מאוד סכמטיות ומסודרות בטבלאות שאתה לא מוצא את ימין ושמאל, גם אנחנו עיתונאים לא אחת לא מוצאים את עצמנו, אז זה תחום אחד משמעותי, וגם תחום אולי נוסף ומעניין, הוא מכנס אליו קבינט קורונה משלו, של אותם מומחי השבט, שאנחנו רגילים לראות אותם, שופכים אולי את הביקורת שלהם באופני הטלוויזיה, מפרופסור גבי ברבש, זאב רוטשטיין, ונוספים, הוא הולך לכנס אותם להקים קבינט קורונה משלו, כאשר הוא בעצם אומר, חברים, את התלונות שלכם, את הביקורת הכל כך קשה שלכם, בואו תשמיעו גם בבית, בקרב, בתוך הבית, ננסה לפתור את הבעיות האלו, לפני שאתם רוצים להערכתי, יאיר, אגב, זה כבר, להערכתי, אגב, זה כבר קבינט הקורונה השלישי, או הרביעי או החמישי שמוקם, כן. יש קבינט הצללים, יש קבינט הקורונה, יש קבינט שמנסים באופוזיציה להקים, יש קבינט של בנט, יש כל כך הרבה קבינטים, אני חושב, אבל ועדת הגרנט אחת תהיה אחת, יאיר קאוס, הכתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. תודה, בשורות טובות, ערב טוב. אמן. אנחנו רוצים להודות גם לך, לילך שובה, לכתבת הצבאית של ישראל היום שליווית אותנו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, שופטי בגץ קבעו היום כי הצו שהוציא ראש שירותי בריאות הציבור, פרופסור סיגל סדצקי, שקבע שימי מחלה יינתנו באופן אוטומטי על ימי בידוד, אינו חוקי. לפיכך בוטל צו בריאות העם שהוצא על ידי מנכ״ל משרד הבריאות, משום שהבידוד אינו מוגדר כמחלה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אנחנו עם העדכון שלך. כן, ליטל, ערב טוב. ועדת הכנסת אישרה היום את חוק המזומן לכל אזרח. משרד האוצר אומרים שהמענק יגיע כבר ביום חמישי לחשבונות האזרחים. ביטוח לאומי אומר, תחכו רגע, לא כל כך מהר המענק יגיע, יש עוד כשלים טכניים, ובכלל לא כל חשבונות האזרחים נמצאים בידי ביטוח לאומי. הודעה לצופנו היקרים, אם החשבונות שלכם לא נמצאים בידי ביטוח לאומי, אם אתם לא מקבלים תשלומים שוטפים מביטוח לאומי, תוודאו שהחשבון נמצא, אחרת המענק יגיע בדואר, זה עוד עיכוב לא ידוע. בגץ היום מחליט שהחל מה-30 לתשיעי, החל מסוף ספטמבר, ימי הבידוד לא יוחשבו כימי מחלה. עד היום הם הוחשבו כימי מחלה, והמעסיק בעצם היה צריך לשלם לעובד עבור ימי הבידוד. מהראשון באוקטובר למעשה זה לא כך, מי כן ישלם את ימי הבידוד? שאלה מצוינת, עוד בעיה לפתחה של הממשלה, אותה היא תצטרך לפתור. אגב, בעיות, יש לנו כמובן את תקציב המדינה, המחלוקת בין העומדת, הליכוד וכחול לבן מתבצרים בעמדותיהם. יועז הנדל וצבי האוזר מגישים היום הצעת חוק לדחות את תקציב המדינה לחודש נובמבר, כנראה שההצעה הזאת לא תתקבל, בנימין נתניהו ראש הממשלה מתעקש שהתקציב יוגש כבר תקציב חד שנתי, הוא טוען שהתקציב דרוש גם לתחילת הלימודים, גם למענקים נוספים, גנץ כמובן רוצה את התקציב הדו שנתי, ה-25 לאוגוסט, הדדליין של התקציב הולך ומתקרב, בתוך כל הבלגן הזה רק נזכיר שעדיין לא הוגשה תוכנית כלכלית מקיפה למשבר הקורונה, מה שיש לנו זה מענקים, זה שליפות, זה שברי תוכניות. התוכנית הכוללת, כולל מנועי צמיחה, כולל יציאה מהמשבר, עדיין לא הוגשה ועדיין לא הוצגה בפני הציבור. כן.
תודה רבה לך, ארז, וכמו שאמרת, עוד לא הושגה הסכמה על התקציב. ראש הממשלה נתניהו אומר היום בישיבת סיעת הליכוד, ישראל לא צריכה בחירות, היא צריכה תקציב. בני גנץ אמר, סיכמנו על תקציב דו-שנתי, ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון. מתי תוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום. ערב טוב. כן, אז בואו נסה להסביר לנו, האם הגיעו להסכמה על התקציב או שאולי לא? הקרב הוא לא על התקציב, הקרב הוא האם לאפשר לנתניהו תחנת יציאה נוספת בדרך לפני מימוש הרוטציה על פי ההסכם, וזה הוויכוח, גנץ מתעקש שלא לתת לנתניהו את חלון ההזדמנויות הנוסף הזה, נתניהו מתעקש שכן לקחת אותו, כדי שלא יצטרך להכריע עכשיו האם ללכת לבחירות או לממשלה חילופית או כל דבר כזה, ויתאפשר לו למעשה עוד פרק זמן עד מרץ, עד סוף מרץ 2021, כדי להחליט האם מאז הוא מפרק את החבילה. ועל זה הוויכוח, אני חושב שהתקציב הוא דבר מאוד שולי בכל הסיפור הזה. כן, כלומר עוד לא הגיעו להסכמות האם יהיה תקציב חד שנתי או דו שנתי. לא הגיעו בכלל, ואני חושב שזה לב הוויכוח. אם שמענו בימים האחרונים, במיוחד אפילו ביממה האחרונה, שמענו שגנץ מתכוון לוותר, מתכוון להתקפל, והוא רק עכשיו דן על המחיר, אז היום בישיבת עשייה הוא הגיע עם אווירה ורוח אחרת לחלוטין, התעקשות נחרצת שלו שהתקציב יהיה דו-שנתי, כמו שכתוב בהסכם הקואליציוני, וכמו שאנחנו מבינים, הקרקע מתחת לגנץ די נשמטת כאשר כמה מבחירי מפלגתו אומרים לו שהוא חייב לוותר, אומרים לו את זה בשיחות גרות, שהוא חייב יהיה לוותר לנתניהו, אי אפשר יהיה ללכת למערכת בחירות כתוצאה מהתעקשות מהסוג הזה, וברגע שגנץ ירגיש שאין לו על מה לבסס את ה... לא תהיה לו תמיכה אפילו בקרב בחירי מפלגתו שלו, אז כנראה הוא יוותר, וזו הערכה במערכת הפוליטית, כמובן שזה גורם לנתניהו להקשיח עמדות ולא לזוז לשום מקום. כן, כשנתניהו מתי גם מדבר היום על הפרת המשמעת הקואליציונית ואומר שאי אפשר ששרים וחברי כנסת יעשו דין לעצמם, כך לדבריו, בעקבות כל החילוקי הדעות האחרונות בקואליציה. כן, ראינו גם לפני שלושה שבועות באותה הצעה של בצלאל סמוטריץ' על חקירה, ועדת חקירה פרלמנטרית לשופטים בניגוד עניינים, גם בהצבעה בשבוע שעבר לגבי חוק ההמרה, שחברי הליכוד פשוט לא הגיעו, הם לא הופיעו למליאה ולא הצביעו, והדבר הזה כמובן גרם למתיחות מאוד מאוד גדולה בתוך הקואליציה, התחיל להתרחש גל השמועות שבעצם נתניהו מביא במו ידיו לפירור ולהתפוררות כל העסק הזה בכוונת מכוון, אז היום נתניהו בא כדי לעשות סדר, יש קואליציה, היא צריכה לתפקד, הוא מפנה את הדברים בראש ובראשונה לחבריו, חברי הליכוד, שאגב, אם שניהם היו, אם כולם, אם חברי הליכוד היו מתייצבים, גם הייתה היום ועדת חקירה פרלמנטרית נגד השופטים, וגם חוק איסור טיפולי המרה לא היה עובר, אבל הם פשוט לא הגיעו, אז הוא עושה סדר שם, שולח גם רמיזות כמובן לשותפיו בכחול לבן, שמשמעת קואליציונית, גם אם לפעמים לא אוהבים אותה, חייבים לקיים אותה כדי שהממשלה תוכל לתפקד. כן, אחרת, כמו שאמרת, ימיה של הממשלה ספורים. מתי תוכפלד, תודה רבה, תודה. תודה. כאמור, בעוד זמן קצר יישאו דברים ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ באשר לתקרית הביטחונית בגבול הצפון, ואנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, הלל, כתבנו, עם העדכון שלך, צהל נערך בשעה זו לאיזושהי פעולת תגובה מצד חיזבאללה. כן, צהל נערך לפעולת נקם של חיזבאללה כבר ב-48 שעות האחרונות. זה לא משהו של הרגעים האחרונים. המתיחות והכוננות עדיין נמצאת בשיאה. יתרה מכך, אנחנו גם רוצים להגיד שממש בדקות הקרובות אנחנו עשינו מספר שיחות עם גורמים בכירים בליכוד שאומרים לנו שככל הנראה גם נתניהו וגם גנץ צפויים להעביר מסר חד וברור ממש בעוד מספר דקות שיגיד את הדבר הבא לחיזבאללה. אל תנסו אותנו, האירוע שהיה היום מוקדם יותר די ויותר, גם מבחינת הערבה והניצחון תודעתי שאתם ניסיתם להשיג, וגם מבחינת מה שצהל מוכן לספוג. אם יהיה עוד אירוע, התגובה תהיה קשה,
עוצמתית, וככל הנראה הם גם יפנו את האצבע המאשימה לממשלת לבנון. ובעוד אנחנו כאן נמצאים בקריית שמונה, נמצא איתנו כאן גם אחד מבעלי העסקים. אריק, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, הכל בסדר. אתם מתורגלים למצב הזה? כן, לצערי זה משהו שקורה לעתים קרובות, אבל פשוט מקבלים הודעה. יש חשש כרגע? לא, כרגע לא. לפי מה שהבנתי בשעות האחרונות זה הסתיים האירוע, אבל תמיד אפשר להיות מוכנים. ובכל התקופה האחרונה לא פשוט, גם משבר הקורונה, גם עכשיו אולי חלילה משבר ביטחוני, יש מחשבות להמשך? כן, אבל זה מה שאנחנו מתורגלים בו. לצערי כרגע הקורונה זה עולה על הכל, אבל העסק שלי למשל נפתח פה לפני 7 חודשים, אז אני ספקתי בעצם את המכה יותר קשה, כי שבעצם כל הפעימות שחילקו, אני לא הייתי זכאי להם בגלל שהעסק לא היה קיים שנה שעברה, אבל מסתדרים, סוחבים לאט לאט. מה אתם שומעים מהעירייה? הכינו אתכם, ביקשו מכם לנקוט במשנה זהירות אולי? כן, פרסמו ברשתות החברתיות שעדיף להישאר בבתים ליתר ביטחון, אבל מעבר לזה הכל בסדר, הם תמיד מעדכנים וכל בסדר. בתקווה לימים טובים יותר. אריק, תודה רבה והמשך ערב טוב. תודה רבה לך, תודה רבה. אז עד כאן ליטל, אנחנו מחזירים בחזרה את השידור אלייך. אנחנו עדיין כאן עד שעה מאוחרת בקריית שמונה, סמוך להר דוב שנמצא ממש כאן מאחרינו. חזרה אלייך. תודה רבה לך, הלל. תודה רבה על העדכון שלך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחרי העניינים, שיתוף הפעולה המעניין בין הודו לישראל בנוגע למשבר הקורונה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו, וכאמור אנחנו רוצים לעבור עכשיו להצהרה מיוחדת של ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ בעקבות המתיחות הביטחונית בגבול הצפון. אנחנו עוברים עכשיו להצהרה. אנחנו עובדים את המסכות. אוקיי. כן, אפשר להניח שבמסיבת העיתונאים הזו ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון בני גנץ יחזרו על המסר התקיף אותו הם שידרו בימים האחרונים, שמטיל את האחריות על לבנון, על כל אירוע ביטחוני שיצא משטחה. שמענו את המסרים הללו גם אתמול בישיבת הממשלה, המסר אותו אמר ראש הממשלה בנימין נתניהו. ועכשיו, עם הקולות שנשמעים מצד חיזבאללה, הקוראים לאיזושהי תגובה, אפשר להניח שבני גנץ, שר הביטחון וראש הממשלה בנימין נתניהו ינסו להרגיע את הרוחות, ינסו להוריד את גובה הלהבות כדי לא להיכנס להסלמה בגבול הצפון. ערב טוב לאזרחי ישראל. ישראל תמשיך לפעול נגד הניסיונות של איראן להתבסס צבאית באזורנו. נסראללה מסבך את מדינת ישראל, או יותר נכון את מדינת לבנון, בגלל איראן. היום חוליה של חיזבאללה חדרה לשטח ישראל. בהיערכות מבצעית טובה של הכוחות בשטח ושל המפקדים, צה"ל סיכל את הניסיון הזה. אנחנו רואים את הניסיון לחדור לשטחנו בחומרה רבה. חיזבאללה ומדינת לבנון נושאים במלוא האחריות לאירוע הזה ולכל התקפה שתצא משטח לבנון נגד מדינת ישראל. חיזבאללה צריך לדעת שהוא משחק באש. כל התקפה נגדנו תענה בעוצמה רבה. נסראללה כבר טעה בגדול בהערכת נחישותה של ישראל להגן על עצמה, ומדינת לבנון שילמה על כך מחיר כבד. אני מציע לו לא לחזור על הטעות הזאת. שר הביטחון, בבקשה. תודה ראש הממשלה, אזרחי ישראל. כאמור, חוליית מחבלי חיזבאללה חדרה היום לשטח מדינת ישראל בניסיון לפגוע בחיילי צה"ל. לוחמי צה"ל ומפקדיו פעלו במקצועיות ובדיוק רב
ומנו אירוע קשה שיכול היה לגבות חיי אדם. ישראל נחושה מאי פעם למנוע פגיעה בריבונותה או בחייליה, ובוודאי שבאזרחיה. לבנון וסוריה הן מדינות ריבוניות, והן יישאו באחריות הכואבת לכל פעולת טרור שתתרחש בשטחן. מי שיעז לבחון את עוצמתו של צה"ל יסכן את עצמו ואת המדינה ממנה הוא פועל. כל פעולה כנגד מדינת ישראל תביא לתגובה עוצמתית, חדה וכואבת. ואני מבקש לומר באופן ברור, צה"ל מוכן להגיב, צה"ל מוכן לתגובה. מדינת ישראל, מערכת הביטחון וצה"ל ימשיכו לפעול בכל מקום שידרש, קרוב או רחוק ככל שיהיה. תודה רבה. תודה לכם. כן, זו הייתה ההצהרה מאוד קצרה של ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ, שאומרים צה"ל מוכן להגיב, צה"ל מוכן לתגובה, חיזבאללה משחק באש, כך אומר ראש הממשלה בנימין נתניהו. כאמור, מסר שהם שולחים מכאן ללבנון לא להגיב, כי במידה והם יגיבו, צה"ל יגיב חזרה. אנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, כתבנו הלל ביטון רוזן מגבול הצפון. הלל, אנחנו עם העדכון שלך. כן, אז למעשה, כמו ששמענו גם ראש הממשלה וגם שר הביטחון, למעשה אומרים את אותם דברים שאמרנו טרם ההצהרה. כל פגיעה בישראל משטח או לבנון או מסוריה למעשה תגרור תגובה קשה. שר הביטחון מוסיף ואומר, אנחנו נחושים מאי פעם לפגוע בכל אותם מבקשים לפגוע בנו. ויתרה מכך, גם חשוב לשים לב לדברים שאומר ראש הממשלה בנימין נתניהו ממש כבר בתחילת ההצהרה שלו, שלמעשה נסראללה כבר יודע היטב את עוצמתו של צה"ל, הוא כבר ספג פגיעה קשה, והוא יספוג פגיעה קשה אף יותר אם ינסה לבחון את מדינת ישראל כבר בטח בעת הזו. אם אנחנו באים ומפרשים את הדברים גם של שר הביטחון וגם של ראש הממשלה, שניהם למעשה מנסים ככל הנראה לאושש את האפשרות שמה יהיה עוד איזושהי פעולת טרור מכיוונו של חיזבאללה או מכיוון סוריה, ולמעשה הם עושים הצהרה קצרה שלמעשה היא מסר תקיף מאוד, אל תנסו אותנו. אם אנחנו יכולים ככה להעריך בזהירות. עם מסר תקיף, אגב, הלל, שגם אומר שנסראללה מסבך את לבנון בגלל איראן. בדיוק. אז כן, ללא ספק חיזבאללה היא שלוחה איראנית שהתבססה גם בסוריה וגם בלבנון. כל אותם תקיפות שמיוחסות לכאורה לישראל, הרבה פעמים לא, המחבלים של חיזבאללה נפגעים. אז מה שבעצם למעשה מנסים, גם ראש הממשלה וגם שר הביטחון למעשה, שנסראללה וכל המפקדים בארגון הטרור חיזבאללה יבינו שלא כדאי להם לנסות שוב פעם, ולמעשה אנחנו מפשטים את זה לשפת העם, אל תתעסקו איתנו, מה שקרה היום מספיק גם מבחינתכם וגם מבחינתנו. הכוננות תמשיך להיות כאן ברמה הכי גבוהה, הדריכות נמצאת כאן ב-C, וללא ספק לפנינו עוד שעות מתוחות. האם חיזבאללה ינסה לבחון שוב את צה"ל וכמובן את מדינת ישראל, או שמא האירוע הזה היה אירוע טרור נקודתי שיזכר בספרי ההיסטוריה? כן, כמו שאמרת, שעות קריטיות. הלל, תודה רבה לך. אנחנו עכשיו לעניין הבא, שיתוף פעולה בין הודו לישראל בנוגע למשבר הקורונה, במטרה לבצע סדרת ניסויים בטכנולוגיות ישראליות לאבחון מהיר של נגיף הקורונה. משלחת מחקר ישראלית בהובלת משרד החוץ ומשרד הביטחון הגיעה היום להודו. הנה הדיווח של יאיר אנטיגר. משלחת המחקר הישראלית בהובלת משרד החוץ ומפת במשרד הביטחון המריאה אתמול משדה התעופה בנתב"ג ונחתה הבוקר בדלהי שבהודו. אני גאה להוביל היום טיסה מיוחדת של ישראל להודו, שעל הטיסה נמצאת משלחת מחקר מתקדמת של מפאת משרד הביטחון,
בליווי של מומחים ממשרד הבריאות שלנו. אנחנו אומרים להודו לבחון 4 טכנולוגיות חדשניות שאנחנו מפתחים במפת ביחד עם תעשיות. המטרה של טכנולוגיות האלה זה לפתוח את המשק הישראלי, לעשות בדיקות מהירות, תוך דקות בודדות לדעת אם בן אדם הוא חולה או בריא, ובככה לאפשר אורך חיים שגרתי ונורמלי במדינת ישראל. על הטיסה הזאת אנחנו מביאים ציוד טכנולוגי מתקדם, חזית החדשנות הישראלית, ציוד שפותח במיוחד למלחמה בקורונה. בנוסף, אנחנו מביאים על הטיסה מכשירי הנשמה מתקדמים, עם היתר מיוחד להעברתם להודו. הודו ידידה גדולה מאוד של ישראל, שיתוף הפעולה איתה, מסתרע על תחומים רבים וגדולים. היום גם בנושא הבריאות, הודו הושיט היד לישראל בתחילת הגל הראשון, והיום אנחנו שמחים שאנחנו יכולים להושיט גם סיוע של מדינת ישראל לידידה הגדולה שלנו ממזרח. הצלחה של הפעילות הזאת זה שינוי פאזה עולמי. זה לא רק לישראל, זה לכל העולם. המטרה שלנו זה שהשדות התעופה ייפתחו. לא סתם בחרנו את השם Open Skies, שמתאר את מה היעד שלנו, מה המטרה שלנו ולאן אנחנו רוצים להגיע. עכשיו אנחנו אומרים שלום וערב טוב למי שמוביל את המשלחת הזו, שגריר ישראל בהודו, רון מלכה, שלום. ערב טוב ליטל וערב טוב לצופים, ותודה שהזמנתם אותי. תודה לך שאתה כאן איתנו, אז ספר לנו על שיתוף הפעולה המיוחד הזה ואיך הוא נרקם. החברות המתגברת בין ישראל להודו בעצם קיבלה פריצת דרך מאז שראשי הממשלה של המדינות, ראש הממשלה בנימין נתניהו וראש הממשלה מודי, ביקרו הדדית במדינות, ובעצם הכימיה ביניהם והקשר ביניהם נתן תמריץ להתפתחות יחסים מהירה מאוד, רחבה מאוד ועמוקה מאוד בין שתי המדינות. ומה שהתחיל כיחסי קונה מוכר הפך להיות שותפות אסטרטגית בין מדינות. שיתוף הפעולה המדעי בין ישראל להודו נמשך מזה שנים. מתוך 5 מדינות שהגיעו לירח בעולם כולו, 2 זה והודו, אז אפשר להבין מה הסקופ של שיתוף פעולה בין ישראל להודו, מדעי. כשיש באמת שיתוף פעולה ארוך שנים בין שתי המדינות, גם ביטחוני, גם טכנולוגי, ועכשיו בצל הקורונה, מעניין אותי לשאול אותך מה המצבה של הודו לעומת שאר המדינות בעולם, או לעומת ישראל? המגפה בהודו מתפשטת, לצערנו מתפשטת עכשיו בקצב יחסית גבוה. הודו היא שלישית בעולם בקצב היקף ההתפשטות. הודו נאבקת עכשיו ממש בשיא הגל הראשון עדיין של התפשטות המחלה, אבל הוא שיא גבוה. היא מנסה כמונו למצוא פתרונות גם למלחמה בקורונה וגם לחיים בצל הקורונה. וככה בעצם הגענו לשיתוף הפעולה שאותו אנחנו מבצעים כרגע. נהיום כבר בדלי עם צוות המחקר של מפאת משרד הביטחון. שיתוף פעולה שהתחיל מזה ששני מדענים מובילים עולמית, של הודו וראש מפת שלנו, דוקטור דני גולד, נפגשו פה בדלי, אנחנו נפגשנו ביניהם, והתחיל חברות נהדרת ושיתוף פעולה מדהים. כשבעצם ישראל הגיע לשם עם טכנולוגיות שלה למאבק בקורונה, וגם ישראל גם תרמה מכונות הנשמה, נכון? נכון. אז יש לנו בעצם שלושה מרכיבים במטוס המיוחד שהגיע היום מישראל להודו, מטוס ישראלי שהגיע מישראל להודו. משלחת מחקר של מפאת משרד הביטחון, שעושה שיתוף פעולה עם המדען הראשי ומשרד הביטחון של הודו, במציאת פתרונות, בדיקות מהירות שיתנו תוצאות תוך שניות לקורונה. 4 טכנולוגיות כאלה, שנמצאו המובילות והם ייבחנו פה ביחד, זה צוותי המחקר האלה של ישראל והודו. הבאנו את חזית הטכנולוגיה, פריצת הדרך שלנו, תחום המלחמה בקורונה, באמצעים לטיפול ושליטה מרחוק של הצוות הרפואי כדי למנוע את החשיפה של הצוות הרפואי, מה שנמצא כמאוד הוכיח את עצמו בארץ. אנחנו הבאנו מערכות של בינה מלאכותית, ניתוח נתונים, קישור בין צוות רפואי, מערכות שמותאמות למלחמה בקורונה ונמצאו כל כך יעילות אצלנו. הבאנו לפה אפילו רובוט רפואי מתקדם שעוזר לנו עכשיו במלחמה בקורונה. אנחנו משתפים עם הודו את כל הפיתוחים החדשניים שלנו. ובנוסף, הבאנו גם מכונות הנשמה. מכונות הנשמה שקיבלו יותר מיוחד, כרגע יש איסור על ייצוא של מכונות הנשמה מישראל, אבל בגלל שהודו היא חברה כל כך קרובה, שותפה אסטרטגית, אני גם מזכיר שבתחילת המשבר, הודו נרתמה וסייעה וגילתה חברות אמיצה כלפי ישראל, כאשר אנחנו פינינו אלפי ישראלים שהיו מפוזרים במקומות שונים בהודו,
תחת עוצר מלא ושמיים סגורים, קיבלנו היתרים מיוחדים וסיוע מהשלטונות ההודים, שעזר לנו להביא אלפי ישראלים הביתה, כשהיינו צריכים תרופות וחומרי גלם לתרופות. הודו זה מרכז עולמי של תרופות וחומרי גלם. ההודים סייעו לנו ועזרו בידינו, ובעצם המשבר הזה, אומרים כן. שחברות נבחנת בעת משבר, אז החברות בינינו לבין הודו מוכיחה את עצמה. מדהים, זאת בהחלט הייתה שנה או שנתיים פורצות דרך ביחסי ישראל-הודו. רון מלכה, שגריר ישראל בהודו, תמשיכו עם העבודה המצוינת שם. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, ערב טוב. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לדברים שאומר היום נשיא המדינה ראובן ריבלין בצל ההפגנות המתגברות מחוץ לביתו של ראש הממשלה בירושלים. הנה. אני רוצה לפנות לאזרחי ישראל ולכלל הציבור בישראל על רקע המחאה ברחובות והפרסומים הנלווים אליה. חופש המחאה הוא ערך עליון. הוא ערך עליון בתרבות הדמוקרטית שלנו. אסור לפגוע בו. זהו אחד מערכי היסוד עליהם מושתתת המדינה היהודית דמוקרטית שיקרה כל כך לכולנו. וכמובן, לצידו של חופש המחאה, האיסור על כל סוג של אלימות. אלו המסיתים, אלו הקוראים לאלימות, אלו המרימים יד על המוחים, חייבים להיות מטופלים, חייבים להיות מטופלים על ידי רשויות אכיפת החוק בכל חומרת הדין. אין ולא תהיה שום סובלנות לאלימות ולהסתה. ולמפגינים אני פונה ואומר, אם בחרתם לצאת להפגנה, כל הפגנה, בשם כל רעיון, אני קורא לכם, אנא הקפידו לעשות זאת תוך שמירת מרחק בטוח, שמירה על הסדר הציבורי, תאום עם משטרת ישראל שהיא המשטרה של כולנו, וכבוד לסמלי מדינתנו, מדינת ישראל. כן, וכמה זה חשוב עכשיו בתקופת תשעה באב. אנחנו לעניין הבא, שוב מתיחות בין המעצמות סין וארצות הברית. הרשויות בסין השתלטו היום על שטח הקונסוליה האמריקנית בעיר צ'אנגנדו, שבדרום מערב סין. בייג'ינג הורתה לוושינגטון לפנות את המתקן כנקמה על סגירת הקונסוליה שלה בשבוע שעבר ביוסטון, טקסס. אנחנו רואים עכשיו ערב טוב לקובי ברדה, מומחה לארצות הברית. שלום וערב טוב. ערב טוב, היי ליטה. אז בחודשים האחרונים היחסים בין ארצות הברית לסין הגיעו לשפל של עשרות שנים, אפשר לומר, בין השאר בשל מגפת הקורונה שיצאה מסין אל העולם, ופגעה קשות גם בארצות הברית. אמת, וזו מערכה גלובלית, היא לא מתרחשת רק בזירה של ארצות הברית-סין. למשל, אנחנו ראינו את פומפאו מגיע לישראל ודורש שאנחנו לא נאפשר לסינים להתמודד במכרז התפלה ומקבל את מה שהוא רוצה, הסינים לא הורשו להשתתף. אנחנו רואים את זה בפריסת רשת ה-G5 של בריטניה, שבינואר השנה עוד הודיעו שהיא תימשך, ולאחרונה הודיעו שהם יפסיקו. כרגע אנחנו מדברים על הסגירה של השגרירות ביוסטון, לאחר שהתקבלו עדויות על כך שמתבצע ריגול, הן תעשייתי, והן כזה של ניסיונות לגנוב את כל מה שקשור לפיתוח התרופות או החיסונים לקורונה. מיד לאחר מכן הודיעו הסינים בתגובה, כאמור, על סגירת הקונסוליה האמריקאית, וזה נראה כאילו ששתי המעצמות האלה נמצאות בדרך לאיזשהו סוג של עימות מאוד משמעותי. אני מניח שמן הסתם התקופה הזאת שעם צל של בחירות לא עושה טוב למאבק. כן, אפשר להניח שזה קשור למצבו הלא טוב של הנשיא טראמפ בסקרים במרוץ הנשיאות. כן, אני חושב שבאופן עקרוני, לפחות מסורתית, הסקרים מראים שנפתח איזשהו פער גדול, בין היתר בעיקר בגלל הנושא של חוסר שביעות רצון מהטיפול בקורונה, ויאמר לשבחו של טראמפ שמהרגע הראשון הוא זיהה את סין, הוא גם קרא לזה הווירוס הסיני, הוא גם היה זה שסגר את הטיסות לסין,
והוא בצורה מאוד מאוד עקבית עושה את מה שאני קורא לזה מדיניות גלגול הכדור הצידה ולמטה, הצידה זה לסינים ולארגון הבריאות העולמי, ולמטה זה למושלים שמסרבים לקבל את העזרה הפדרלית, מתוך תקווה שזה יוכל לסייע לו. כן, מעניין. תקופה מעניינת, ונראה לאן התסבוכת הזאת הוביל גם את סין וגם את ארצות הברית. קובי ברדה, מומחה לארצות הברית, תודה רבה לך. תודה. ערב טוב. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לגבול הצפון, לבועז גולן שלנו שנמצא שם. בועז, איך נראים הדברים מהצד שלכם? כן, אז צריך לומר כאן, ממש לא הרחק מהר דוב, אנחנו כאן בקריית שמונה, וצריך לומר, אם נחלק את זה לשניים, יש את הפן הצבאי, הצבא נערך, הצבא בכוננות, הצבא התכונן גם לאירוע הזה, ומתכונן גם אם יהיה אירוע טרור נוסף. כך אומרים גם בצבא. התושבים מנגד, זה תושבים שאפשר לחלק גם אותם לשני חלקים, יש את המבוגרים יותר, איך אמר לי פה אחד, אנחנו ספוגי טילים, אנחנו מכירים, אנחנו פחות מתרגשים, אנחנו חיים בקריית שמונה, הזירה היום הביטחונית של ישראל לא נמצאת בקריית שמונה, רק אצלנו מדי פעם, כך אומרים כאן המבוגרים בעיר, ולומר שאין השפעה, יש השפעה, ההשפעה כאן הכללית היא השפעה של קורונה יותר, מההשפעה של האירוע הביטחוני הזה, אבל גם כאן בקריית שמונה יודעים שזה כנראה לא האירוע האחרון, וגם מתוך האירוע הזה שהחיזבאללה הבטיח לכאורה או לא לכאורה להגיב, אז כולם מחכים לעוד איזה אירוע שיכול לבוא ולהתרחש. צריך לומר כאן שיש הערכות גדולה ומתוכננת של הצבא, שכבר תגבר כוחות לאחרונה, הודיע עוד לפני האירוע, הבינו שהאירוע הזה בפתח, האירוע הגיע, היו מוכנים לאירוע הזה, הגיבו איך שהגיבו, איך אומרים בצבא, התגובה גם בהתאם למציאות, המציאות שלנו עם הנגיף, עם עוד כל מיני עניינים, הנושא הכלכלי בישראל, המצב של אזרחי ישראל, לא רוצים להחמיר, יכלו להגיב בצורה הרבה יותר חריפה, העדיפו להגיב בצורה הזאת ליטל, בכל מקרה, איך אומרים בצבא, אנחנו מוכנים לכל אירוע, ואם יהיה אירוע רציני, כמו שאמר ראש הממשלה בנימין נתניהו, גם אנחנו נגיב בהתאם, חיזבאללה צריך לדעת את הדברים האלה, ובצהל אומרים שחיזבאללה גם יודע. כן, כשאתה בועז היום מסייר שם בקריית שמונה, מדבר עם התושבים שכבר מתורגלים בסיטואציות האלה משנים עברו, איך התחושות שם של התושבים? כן, אז אני אומר, התושבים המבוגרים מתורגלים, הצעירים פחות, כי הצעירים כבר לא חלקם, עוד זוכרים אולי בתור ילדות טילים, אבל אחרים כבר לא מכירים את נושא הרקטות שנמצא היום יותר בעוטף עזה, ולפעמים גם כן מגיע אפילו עד לגזרת תל אביב, והאזור הזה, קריית שמונה, מטולה, הם בדרך כלל נמצאים בשקט, שקט מתמשך אפשר לומר, זה לא שקט לכל החיים, אז הצעירים פה פחות מתורגלים בעניין הזה, והם לוקחים את האירוע הביטחוני הזה שהיה היום קצת יותר ברצינות, או קצת יותר עם חשש מאשר המבוגרים, שכמו שאמרת לי טל, מכירים היטב כאן את העניינים האלה, שוחחנו כאן גם עם בעלי עסקים, בעלי מסעדות, אנשים שחיים כאן כבר שנים, אחד שחי כאן 60 שנה, ואומר, אנחנו רגילים להכל, לא מתרגשים יתר על המידה, אבל בעיקר כך הם אומרים, סומכים על צהל, סומכים על צבא הגנה לישראל שידע לעשות העבודה, בדיוק כפי שהוא עשה היום, נמנע היום פיגוע, ככל נראה פיגוע רציני, גם בסיוע של הפיקוד שידע לראות את הדברים מראש, המודיעין והתצפיתניות וכמובן החיילים, בשטח, שילוב הזה של צהל, שידע לעמוד לפני האירוע הזה, ושוב נזכיר גם הזיר מפניו טרם בו של האירוע, וגם צדק, כל כך מהר אף אחד לא חשב שזה יקרה, אבל זה קרה וסוכל בצורה הטובה ביותר מבחינת התוצאות שרצו לראות בצהל, ובעיקר הדרג המדיני לא רצה תוצאה קשה יותר לטל מהתוצאה שהושגה היום. כן. רצה לגמור את האירוע הזה באיום נוסף כלפי חיזבאללה. אל תתעסקו איתנו, אנחנו יודעים לתפוס אתכם מכל מקום שלא תגיעו, אנחנו גם יודעים להגיב קשות. הפעם העברנו את זה בצורה כזאת, סיכלנו, בפעם הבאה זה יהיה בצורה הרבה הרבה יותר רצינית. כן, אפשר להניח שגם צהל וגם חיזבאללה לא מעוניינים להיכנס כרגע להסלמה מיותרת. בועז מקריית שמונה, בועז גולן, תודה רבה. תודה. בואו באמת נשמע את עיקרי הדברים שאמרו היום ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הביטחון בני גנץ. הנה. ערב טוב לאזרחי ישראל. ישראל תמשיך לפעול נגד הניסיונות של איראן להתבסס צבאית באזורנו. נסראללה מסבך את מדינת ישראל, או יותר נכון את מדינת לבנון, בגלל איראן. היום חוליה של חיזבאללה חדרה לשטח ישראל.
באחות מבצעית טובה של הכוחות בשטח ושל המפקדים, צה"ל סיכל את הניסיון הזה. אנחנו רואים את הניסיון לחדור לשטחנו בחומרה רבה. חיזבאללה ומדינת לבנון נושאים במלוא האחריות לאירוע הזה ולכל התקפה שתצא משטח לבנון נגד מדינת ישראל. חיזבאללה צריך לדעת שהוא משחק באש. כל התקפה נגדנו תענה בעוצמה רבה. נסראללה כבר טעה בגדול בהערכת נחישותה של ישראל להגן על עצמה, ומדינת לבנון שילמה על כך מחיר כבד. אני מציע לו לא לחזור על הטעות הזו. שר הביטחון, בבקשה. תודה ראש הממשלה, אזרחי ישראל. כאמור, חוליית מחבלי חיזבאללה חדרה היום לשטח מדינת ישראל בניסיון לפגוע בחיילי צה"ל. לוחמי צה"ל ומפקדיו פעלו במקצועיות ובדיוק רב ומנעו אירוע קשה שיכול היה לגבות חיי אדם. ישראל נחושה מאי פעם למנוע פגיעה בריבונותה או בחייליה ובוודאי שבאזרחיה. לבנון וסוריה הן מדינות ריבוניות והן יישאו באחריות הכואבת לכל פעולת טרור שתתרחש בשטחן. מי שיעז לבחון את עוצמתו של צה"ל יסכן את עצמו ואת המדינה ממנה הוא פועל. כל פעולה כנגד מדינת ישראל תביא לתגובה עוצמתית, חדה וכואבת. ואני מבקש לומר באופן ברור, צה"ל מוכן להגיב, צה"ל מוכן לתגובה. מדינת ישראל, מערכת הביטחון וצה"ל ימשיכו לפעול בכל מקום שידרש, קרוב או רחוק ככל שיהיה. תודה רבה. כן, כך הדברים שנאמרו מוקדם יותר במסיבת העיתונאים. לפני פרידה נעדכן שעומס החום שהחל אתמול ילווה אותנו לאורך כל השבוע הקרוב שבמהלכו חל צום תשעה באב. כך מזהירים החזאים ומוסיפים כי ייתכן שאפילו יימשך לתוך השבוע הבא. ברחבי הארץ כבר נערכים להתמודדות עם הטמפרטורות הגבוהות. בחברת מקורות נערכים להספקת מים לאזורים שאינם מחוברים למערכת המים הארצית. וברשויות המקומיות מקצרים את יום העבודה. עבודה לעובדי השטח ברחובות. זהו, אנחנו סיימנו עד כאן המשדר המרכזי. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו, בועז גולן עם האולפן הפתוח במשדר מיוחד בעקבות המתיחות בגבול הצפון מקריית שמונה. תודה רבה ולהתראות.